בקים, סירות קצרות, סירות ארוכות, תנועה של... אין נבדל, טוואטחה שם, יכול להבקיע בעצמו, צריך להבקיע בעצמו, הכדור הזה פוגע ביד אולי של השחקן, עכשיו חן עזרה, עזרה מנסה, לא מבטר, וואו, וואו. איזה גול, גולסטו דה אבו חצרה, 4-0. שמעון אבו חצר הכי קל הרגע הזה, שהכדור סוף סוף ייכנס. כמה השער הזה חשוב עבורו יותר מאשר עבור מכבי חיפה. 3-0, 4-0 אותו דבר, אבל איזה גול, איזה גול של שמעון אבו חצר. הוא פנטסטי, ושוב, היתרון של טוואטחה, פשוט היתרון המהירות שלו, הוא לבד לגמרי בהתקפה הזאת, הוא מגיע בלי אף שחקן ששומר אותו, פרמוק מדדי 10 מטר מאחור. אלעד גבאי. קשה לעצמו לעלות בדקות האחרונות יותר מאשר בתחילת המשחק, כשראינו את טוואטחה פורץ משמאל, אבל גבאי נשאר מאחור. טוואטחה טוב, הנה עוד אחד, 6-0! 6-0! אבו חצר! זה באמת כבר הופך להיות סיפור מדהים. 6-0 במחצית! זה משווה את התוצאה הגבוהה ביותר של קבוצה ישראלית השיגה באירופה, וכל זה במחצית אחת. ושוב תראה את העבודה של תורג'מן ושל אבו חצרה כשני חלוצים יחד, זה פשוט פנטסטי. תראה את התנועה של תורג'מן, איך הוא שוכב על הבלם, מאפשר לאבו חצרה לנצל את המהירות של מול בלם ולבוא עם הפנים לשער לבד. שוב, אתה רואה את התנועה של תורג'מן, את האלכסון הזה? האלכסון הזה זה הגול. פשוט יוצא מהכלל. כן, טלב טוואטחה.